תשלחי אל הבמה, גברת בר דימון, את ילדתך המקסימה. המקצוע המוני קצת והמאבק שוחק, זה נכון מתחשק לנורא לשחק, אך זה לא מספק. יש לזוג ידי זהב שימושיות ודאי, אבל נדמה שהחזה קצת מפותח מדי. לטובתך גברת בר דימון, את ביתך גברת בר דימון, אל תשלחי אל הבמה. ובתשובה, כן גברת בר דימון, על מכתבך מחודש מאי, גם אם הבת כמעט שרופה על תיאטרון, בלי טיפת כישרון ולא בדיוק הפתרון, אין כל סיכוי גברת בר דימון, כי זה אבסורד גדול מדי. האישיות שלה עוד לא בדיוק שאלה, היא לא מדהימה ולא מתאימה למין עולם שכזה. אל תשלחי אל הבמה, גברת בר דימון, את ילדתך המקסימה. היא ברווזונת מכוערת, להודות את מוכרחה, וישבן להכעיס כמו שלה רק יביס כל סיכוי להצלחה. איזה קולה! אומנם זה לא זיוף מדהים, אבל דעי, מכל מרדים קשה להתפרנס. על ברכי גברת בר דימון, בחיי גברת בר דימון, רק לא אותה על הבמה. על הבמה, גברת בר דימון, את ילדתך המדהימה. כן, בסטודיו למשחק שיקחו אותה בתור ז'נדר, אך אני לא מבינה איך טיפוס של בתולה תשחק עם פסילה. היא ילדה גדולה ולה שיניים די בריאות, אבל אזכיר לך בנימוס שלא חיפשתי סוס.